סילמן... דבר אחר כך. כל המשכורת של האירועים. כל הרפידות. באמת לא שמענו את השיר הזה. תרד לי? זה קרוב. רבי מנחם. לא. ביני, יש לך את השיר הזה, הבני שגה. כמה פעמים אפשר לשמוע אותי? למה? אני אשמיע לך עופר לוי. לא, עדיף. אמרתי לו בוא נתחיל עכשיו להוריד את הקרסים ובן שבע יהיה לנו את המגזים. רגע, יש כאן משחק קירוב וריחוק? זה מצלמה קטלנית יש פה. כן, צד שני, 5 מטר. הלכת להופעה שלו פה בדיוק? איזה יופי. איזה יופי. רואים גם סבבה. גם ה-GPS לא רע. כן. יש פה אנטנה פנימית. למשל אצלי, כאילו בטלפון שלי, זה אותו תוכנה, אותו דבר. יפה. אותו דבר. יש כאילו גם פה, אבל קודם כל זה 2 מגה, כאילו דור פחות. יש GPS. אבל GPS אני משלם 20 שקל כל חודש. אז זהו, גם אני. אבל בשביל זה אני צריך כאילו קישור לאנטנה. אין לי, לך יש פנימי. פה אתה רואה עומד של GPS, יש לי את כל התוכנה, הכל. אבל יש לי פה מפות שאני לא יודע מה זה. חני! מזל טוב! בעזרת השם. גבי, תגיד משהו למצלמה. גבי, תגיד משהו למצלמה. אלי, תגיד תגובה. בעזרת השם. וכל מילה מיותרת. שם את הקרינה עד שבית מצפות שלך מתחקרת. עזוב אותי, זה צד מוכרחת. היינו צריכים לקבל את כל החום. לירו 200 מיליון. יש זמן. מהפה שלך לאלוהים. מהפה שלך לאלוהים רק שיגיע. אם היה לי את המיליון היה לי כבר את הבית מוכן. אם היה לי את המיליון כבר היה לי את הבית מוכן. נראה לי, הוא נתקע מהטרקטורה. זהו לעשות עצירה? תעביר שיר שם, תעביר שיר. מה אנחנו מעבירים? דוד. לא רואים כלום. לא, יש שם שיר יפה בהודי. איך שאתה רוצה.